ואנחנו כל הזמן מדברים על החוסן הפנימי, נכון? של הציבור והפעילויות האזרחיות שנעשות, ובהקשר הזה אנחנו רוצים להגיד לך שלום, עדי בסול, מקימות המצפן. שלום לך. אז בואי ספרי לנו מה זה המצפן. אז אני אקח קצת אחורה. כשהייתי בת 6, סבתא שלי ונדה חלתה בסרטן לבלב, סרטן מאוד קשה שב-80% מהמקרים הוא מתגלה בסטייג' 4 עם גרורות. הרופאים נתנו לה חצי שנה לחיות. בפועל היא הצליחה לחיות כמעט 4 שנים מאוד משמעותיות. אנחנו התחברנו ברמה האישית, ובאמת כשהיא נפטרה הייתי בת 10, וזה היה אובדן מאוד קשה. מה שאפשר לה לחיות כל כך טוב, כל כך הרבה זמן, היה הליווי הצמוד של אמא שלי, ביולוגית ודיאטנית קלינית. באותה תקופה היה לה כבר ותק של 10 שנים בעולם האונקולוגיה. היא עזרה לה להבין את המחלה, עזרה לה לשפר את איכות החיים שלה, ומתוך המקום הזה גם באמת להעריך את איכות החיים שלה. כשגדלתי, הגעתי לארגון שקוראים לו ליד, שהמטרה שלו לפתח מנהיגות בקרב בני נוער, אם אתם מכירים את כנפיים של קרמבו. והם שלחו אותנו להעיר פינות חשוכות בחברה הישראלית. ככה הם קראו לזה, והיה ברור לי שעולם האונקולוגיה זה התחום שבו אני רוצה לפעול. דיברתי עם מטופלים, ועולה כמובן תחושות מאוד מאוד קשות מההתמודדות עם המחלה, ועוד יותר עם העומס שבו מערכת הרפואה נמצאת. מדובר במצב של הרופא, יש אולי 10-20 דקות עם המטופל שלו, פעם בחודשיים, 3 חודשים, זה ממש לא מספיק זמן לתת מענה לאתגרים שהמטופלים מתמודדים איתם, ובתוך המקום הזה אנחנו בעצם החלטנו להקים את מי זה אנחנו? מי האנשים? אז יש בעצם צוות מקצועי שמלווה את הארגון. כמובן שהיה הכי טבעי להכניס את אמא שלי, שהיא כבר עם ותק של 20 שנה, גליה בסול כוכב. ביחד איתה פרופסור אילן רון, שהוא לשעבר בכיר במחלקה האונקולוגית באיכילוב. העובד הסוציאלי גיא תבורי, עובדת סוציאלית נוספת שנקראת אביטל גרוס. עורכת דין שנקראת בר לוי, שמתעסקת בזכויות של מטופלים, ויש לה עמותה משלה שנקראת הבית של בר. ואנחנו גם משתפים פעולה עם עמותה שנקראת עמותת צו מניעה לסרטן המעי הגס, שבעצם לקחו את חסותם עלינו כדי לעזור לנו בתור ארגון צעיר לפרוח ולהתפתח. איך זה מתחבר לימים האלה, הפעילות שלכם? אז בעצם עד היום ליווינו מטופלים בצפון הארץ, בשיתוף עם הטכניון ועם בתי החולים בחיפה, ובעקבות המלחמה, תמיד ידענו שאנחנו צריכים להגיע לדרום, ובעקבות המלחמה היה ברור לנו שהצורך הוא עוד יותר גדול. מטופלים מתמודדים עם פגיעה במעגל התמיכה שלהם, חוסר ודאות גדל, והמערכת הרפואית היא עוד יותר עמוסה מדרך כלל. אז בעצם שיתפנו פעולה עם בן גוריון, עם אוניברסיטת בן גוריון בנגב, והכשרנו שם סטודנטים שממש בשבועיים הקרובים הולכים להתחיל ללוות מטופלים בבתי החולים סורוקה. שלעזור במה? אז הליווי שלנו מתמקד ב3 תחומים. קודם כל, אני אגיד ברמה הרחבה שהמטרה היא להעניק למטופלים כלים וידע, כדי שהם יוכלו לנהל את המחלה בעצמם, שהם לא ירגישו חסרי אונים אל מול המחלה ושמסכנת את החיים שלהם בעצם. ואנחנו מתמקדים ב3 תחומים. התחום הראשון הוא התחום הרפואי, לעזור למטופל להבין את המחלה שלו. מתחילים בלהבין מסמכים רפואיים ומילון מושגים, ומתקדמים לדברים מורכבים יותר. בהיבט הבירוקרטי, כל מה שקשור במיצוי זכויות, בהתנהלות מול בתי חולים וקופות חולים וביטוח. ובהיבט הרגשי, מישהו שנמצא שם וקשוב לאתגרים של המטופל ומלווה אותו לאורך כל הדרך. בת כמה את? אני בת 19. בת 19? היא לפני גיוס. אני לפני גיוס. לפני גיוס. לא, כאילו, היממת את כולנו פה, כן? כאילו, מהידע, מהוורבליות, מהנכונות לעשות, מהעשייה עצמה. תחום לא פשוט, צריך להגיד, להיכנס אליו, מלא קשיים מכל הכיוונים. אני חושבת שזה משהו שנוכח אצלנו בבית מאז המחלה של סבתא, וזה באמת מקום של תחושה שתפי אותנו קצת איך את רואה את הימים האלה, את התקופה הזאת, את מה שסביבך. סקר אותי לדעת. ברמה האישית או ברמה? ברמה האישית, כן, ברמה האישית בעיקר. ברמה האישית, כאילו, אני חושבת שאנחנו לא הגיל היחיד שנפגע, אבל אני חווה את המלחמה, כאילו, את המצב הלאומי בכלל, כמו שלא חוויתי אותו לפני זה. מישהי שאני מכירה שנרצחה, ומשפחה של חברה קרובה שנרצחה גם כן, וזה דורש ממני חוסן שאני לא רגילה אליו. כן. אני חייבת להגיד שמתוך המקום הזה דווקא התחושה שכן יש לי תחומים שבהם אני יכולה לפעול ולהשפיע, היא מאוד מאוד משמעותית. צורך לפעול ולהשפיע? ממש. בשבועיים הראשונים הייתי מרוסקת ומאוד מאוד כועסת. מתוך כאב, פשוט המון כעס. כולם, כן, אני מניח, כן? כן. כן, ואני חושבת שהמעבר לפעולה אפשר לי לאבד את הרגשות, להתמודד איתם בצורה טובה יותר. אתם מחפשים אנשים גם שיצטרפו אליכם ויסייעו? איך זה עובד? חד משמעית. אז אני אגיד שאחת הסיבות שבאתי היום זה
כדי שמטופלים יכירו את הפעילות שלנו. אנחנו עכשיו מקבלים הפניות למטופלים בדרום, ואנחנו מאוד נשמח שכל מי שרוצה שיפנה אלינו, אנחנו מופיעים ברשתות החברתיות, ארגון המצפן, ליווי למטופלים אונקולוגיים, ואנחנו רוצים בעצם להצליח לתת להם את המענה, אנחנו צריכים שהם יבואו והם ירימו את היד ויגידו שהם צריכים עזרה. כמובן שגם אנשי מקצוע, אנחנו פועלים כרגע בהתנדבות מלאה, כל מי שמתנדב בפרויקט, כל אנשי המקצוע שהזכרתי עושים את זה בהתנדבות, אנחנו כמובן פועלים גם בעצם למיסוד של הפעילות, כי אני מתגייסת ממש בקרוב, אז אנחנו פועלים גם בהקשר של גיוס כספים, כדי להצליח למסד את הפעילות ולהביא אנשים שיחליפו אותי. טוב, אני רואה שהצבא מקבל פה חומר טוב. לגמרי, הצבא זוכה. יואב, זה בדיוק מסוג הדברים שאתה מדבר עליהם כל הזמן, נכון? ממש. כלומר, ההתגייסות של הציבור, החוסן הזה האזרחי, והדי מבחינתנו מסמלת את המיטב בדבר הזה. אנחנו גילינו שאנחנו צריכים להיות עם שיש לו ממשלה, ולא ממשלה שיש לה עם. ואני לא אומר את זה בהקשר פוליטי, אני אומר את זה בהקשר הרבה יותר רחב. יש פה רוח ישראלית מטורפת, וכמה ביקרנו את הצעירים ואת הנוער, אני מסתובב בכל הארץ, אני רואה, באמת, זה לא יאומן, ובאמת, גם כל הכבוד, וגם, אני חושב שזה מה שיישא אותנו לשנים הקרובות, הדור היוצא דופן שחטף, צריך להגיד, דור של בני 20 עד 35, במספרים, מדהים. זה טראומה היסטורית, זה יהיה דור מצולק, אבל זה גם הדור... גם את הקורונה, המשבר העצום הזה, וגם עכשיו את אבל פה תחשבי בפרופורציה. גם אני רוצה לומר משהו, זה קטע, כי גם עלינו, הדור המבוגר יותר אמר, אתם, יש איזו נטייה מאוד מביכה בעיניי, שתמיד לומר, וזה תמיד לא נכון, תקשיב, זה הילדים שלנו. אז בסך הכל כנראה שהם יהיו יחסית דומים, והגישה הזו שלה... אני שונים אומרת שהם עולים עלינו עשרות מונים, ברור. שאתם הדור הצעיר, לא? אני לא יודעת כבר, אז כולנו פה גם וגם, הכל בסדר. אבל אז א', אני רוצה לומר שכאילו האמירה זה שכולם נורא מופתעים שהם לוחמים ממש טובים, אני לא מבינה למה אנחנו מופתעים, זה אמור להיות לגמרי. וגם האמירה הזו, אני חושבת שיש פער מאוד גדול לצערי, ואנחנו רואים את זה בשנים האחרונות, וזה ממש קשה לראות בין המנהיגים שלנו לבין הציבור, ובין המנהיגות האזרחית, ואנשים שבאים ועושים, אנחנו רואים במדינה באמת דבר מדהים, לבין המנהיגות שהיא כאילו, אמרת קודם יואב, על הדיונים האסטרטגיים וכו'. יש לנו פער, אנחנו צריכים להתמודד עם זה, והציבור בישראל הוא ציבור מעולה, שרוצה לעשות דברים טובים, ואני חושבת שאני הרבה חושבת על איך אנחנו הולכים לגשר, ושואלים על מה יקרה ביום שאחרי איך אנחנו נגשר בין הציבור המעולה שיש במדינת ישראל, לבין המנהיגות שהיא... לצערנו פחות שם. תראי מה היא אמרה, אבל היא אמרה, בשבועיים הראשונים כעסתי מאוד, אבל אחר כך הבנתי, וזה דבר יפה, לצאת לפעולה. זה מדהים, זה מדהים. ראינו את כל, אנחנו ראינו שבועיים הראשונים שכולם מתנדבים, ואני יכולה לומר לעצמי כשהקמנו את העוגן, אני גם, זה היה מיד במוצאי שבת, מיד אחרי, כאילו, מה עושים, וכל פעם שהיה יום קשה, וכל פעם שהייתי בהלוויה, וכל פעם שבן של חברים נפל, אני חזרתי אל המחשב, להמשיך לעבוד על הדברים שאני יודעת לעשות, ואני חושבת שזה לא רק מאפשר לאבד, אלא גם מול רוע, ההחלטה, יש פה גם לעשות טוב, וגם להחזיר לעצמנו את האפשרות להחליט שאנחנו עושות טוב. זה מה שאנחנו עושות מול פני הרוע. ויש בזה משהו שהוא מאוד מעצים ומאוד מאפשר, ואני לגמרי איתך בעניין. יודעים שמומחי טראומה מדברים על הצורך לעבור מרגש לעשייה. זה מפתח מאוד חשוב כשמדברים על חלצות מטראומה ומשברים, ואני חושבת שמעבר לזה שהעשייה שלכם היא באמת מדהימה ומאוד משמעותית, זה בדיוק הדבר הזה של להרגיש את המצוקה, שאני חושבת שכולנו מרגישים ברמה כזאת או אחרת, אבל לקום ולעשות, והעשייה הזאת עוזרת, זאת קלישה, אבל זה נכון גם לך ולא רק לצד שאתה... תקלה, זה עושה גם עוד משהו, זה לא רק מפתח חוסן ומתמודד עם טראומה, לי יש תזה, הדרך היחידה להתמודד עם הכיתוב ופוליטיקת הזהויות, זה על ידי עשייה משותפת. אין דרך אחרת, כי באמת הרשתות הן כל כך רעילות, הפוליטיקה היא כל כך רעילה, רק איזו תנועת סחף מלמטה, ואני אגיד רק משפט אחרון, זה נותן הרצאות עכשיו לחיילים, לפעמים לפני כניסה לקרב. וכל פעם בסוף היה לי חבר'ה שממש שהיו לפני כניסה לעזה, עומד מישהו תמיד ואומר, תבטיחו לנו רק שמה שהיה פה בשנה האחרונה, מבחינת הכיתוב, מבחינת ההתפוררות של החברה הישראלית, לא יקרה שוב, שאנחנו לא לחמנו לשווא
בעיניי זו הבשורה הגדולה שיכולה לצאת מהחורבן הזה. תראי איזה דיון נוצר אחרי הדברים. נכון, הכל בזכותך. אני רוצה גם להתייחס. עדי. אני רוצה להתייחס למה שאמרת. אני חושבת שזה, א', אני ממש מרגישה אותך, וזה מה שאנחנו מדברים עליו בהכשרות. אנחנו מדברים עם הסטודנטים על הצורך לתת למטופלים את היכולת לקחת את המחלה ולנהל אותה בעצמם. אנחנו חווים עכשיו אובדן שליטה ברמה הלאומית. תדמיינו אנשים שמתמודדים עם זה כל יום, והמלחמה בסרטן לא עוצרת. זה עוד יותר קשה, ובאמת זה המקום שבו אנחנו מנסים לתת את המענה. טוב, עדי, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.